גברת פגה טובת לב? גברת פגה יצאה לנסיעה קצרה במכוניתו של מר נזק. הגשם בדיוק הפסיק לרדת. גברת פגה יקירתי, בואי ניסע דרך השלולית ונטיז על מר סחרחר. לא, לא ולא. החלטתי להיות נחמדה היום. עצור לי עד מר סחרחר, אני רוצה לכבד אותו בשוקולד. ממולה בחרדל? שלום, מר סחרחר, אתה רוצה שוקולד? או לא, תודה, גברת פגה. סיפרו לי שאת אינך טובת לב. מי אמר לך זאת? אינני מלשן, והבטחתי למר בול שלא לגלות מה שמר חמדן וגברת נהדרת סיפרו לו. בוא נטיז עליו, כהוגן. גברת פגה מאוד מודאגת. כמה מסכנים מר בול, מר חמדן וגברת נהדרת. הם אינם יודעים מה מחכה להם. זה מה שנקרא מתנות של ממש. הלו, זה הדואר? זה אתה מר בול? לגברת פגה יש כמה חבילות לשלוח. האם תוכל לבוא? הנה האורח הראשון שלנו. היכנס מר בול. היכן אני? מר בול המסכן, ממש אין לך מזל. גברת פגה ואני נמסור את החבילות בזמן שאתה תתייבש. מי זה מפריע לי לאכול? או, רגע, מתנה בשבילך, מר חמדן. נפלא, נהדר, נפלא, מצוין. אז אולי אינני טובת לב, אבל אני עושה עוגת פלפל מצוינת. או מראה, מראת פלאים שלי. סליחה מראה, רגע. מתנה בשבילך, גברת נהדרת. מעריץ נוסף. תודה לך, אישי היקר. או, איזו מראה יפה. או, מה קרה לי? אני כל כך מכוערת. מראה מעוותת, זה רעיון מצוין. ומתנה אחרונה למר סחרחר, שילמד מה זה להפיץ שמועות. שלום, מר סחרחר, מה אתה מחפש? את השיניים של התרנגולת. לתרנגולות אין שיניים. אבל כולם אמרו לי שיהיה חכם, ביום של התרנגולות יהיו שיניים. יש לי מתנה בשבילך. או, באמת, אינך צריכה. נסה אותן. או. הן לא קטנות מדי בשבילי. מה פתאום? הנעליים תתרחבנה אם רק תקום ותקיף את העיר 10 פעמים. טוב, אצא לדרך. גברת פגה באמת נחמדה. הסתכלו בבקשה אילו נעליים מקסימות היא נתנה לי. אני חושב שעליי לגמול לגברת פגה על טוב ליבה. אני יודע מה אתן לה. קישוט לחובה עשוי מסוכריות של דבש. מתנה בשבילך, גברת פגה? המתנה של מר סחרחר היא קצת דביקה. מתנתו של מר סחרחר לימדה את גברת פגה שיעור חשוב מאוד. אתם מבינים? דבורים פשוט אוהבות סוכריות דבש.